כבר חתמנו על כמה הסכמים עם פרלמנטים בדיוק בנושא הזה של אנרגיה ירוקה, פרלמנט ירוק. מכאן תצא הבשורה של האנרגיה הירוקה, של התנהלות נכונה. כנסת חיסכון להרבה מאוד שנים בלי להשקיע שקל. מאוד ירוקה, מאוד יפה, והייתי אומר, הירוקה ביותר בעולם. יפה דורש, יפה מקיים. אנחנו כל הזמן מחוקקים פה חוקים, מה צריכים לעשות, למחזר, לחסוך, ענייני חשמל, ענייני מים. הנה, אנחנו מהווים דוגמה, לא רק מטיפים לאחרים.